אביב דמרי, פרקליטות מחוז דרום פלילי. הרשעתו של סמי אבולאסל ברצח מרגריטה לוי לפני כ-20 שנה באילת, תוצאה של עבודה מאומצת ונחושה של צוותי החקירה ופרקליטות מחוז דרום. למרות הזמן הרב שחלף מאז המעשה, הצלחנו להביא לדין את האחראי, שמקרה זה מדגיש את המחויבות הבלתי מתפשרת של מערכת המשפט להעמיד לדין את אלו שפוגעים בחייהם של אחרים, לדאוג שהצדק ייעשה, גם אם הדבר לוקח זמן רב. אנו מקווים שההרשעה הזו תספק מידה של סגירת מעגל למשפחתה של מרגריטה לוי, זיכרונה לברכה.